וכמה מכוניות יש בעיירה הזאת? אתה לא יודע את המספר הזה בעל פה. בסוף עוד יבוא לי בחלומות. חלומות זה ממש מעניין. אתה ידעת שזה הזמן היחיד ש... שאין לנו שליטה על המחשבות שלנו? הכל יוצא שם, אפילו דברים שאנחנו רוצים להסתיר. להסתיר ממי? עצמנו, משפחה, חברים, בני זוג. בינך ומדריה היו סודות? למה את שואלת? לא הייתי סתם ש... זה קונות? תמיד יש סודות. אבל בני זוג אמורים להיות הבן אדם הכי קרוב, אבל לא. זה טוב לשתף ולספר, זה משחרר. לפעמים זה הורס הכל. השאלה היא מוכנים לקחת את הסיכון. תודה. שיט. אתה מבוקש יותר. ממש. עכשיו נגמרה לי הסוללה. שכחתי להטעין מאז שהשארתי אצלך את הטלפון. לגמרי. מקווה שתשרידי. מה זאת אומרת? סתם, אז אין לי טלפון. זה נחמד לפעמים להיות מנותק. שלא יודעים מה קורה איתך ואיפה אתה. או את. מה, תעני...